שלום חברים, ואנחנו הולכים לעשות סרטון צמחים. ואני אלון חסון, אני גם יצרתי את הערוץ, למה? לא. והנה אח שלי, תציג את עצמך. יונתן. והנה הצלם שלנו, ינון, הוא גם חלק מהסרטון, הוא גם יהיה חלק מהסרטון. תגיד להם איזה סרטון עושים? טכני כבר אמרתי, אבל נעשה את זה שוב. סרטון צמחים. לא עבד כל כך טוב, אבל בואו נמשיך. מי שלא יודע, עושים סרטון שאנחנו מראים את כל הצמחים מוזרים שיש בגינה שלנו. כן, אז בואו נתחיל. והנה הראשון שלנו, העץ עם הדבש עם הדבש. איך. מי שלא יודע, יש פה מלא דבש. לא בטוח שזה דבש. כן, לא בטוח שזה דבש. אבל איך. הנה אני אראה לכם אחד שהוא די טוב, כמו שאתם רואים. זה מבפנים. איך. זה איכשהו יש פה... זה פשוט שנייה. זה נוזל. יש פה משהו נוזל. יש לי משהו נוזל. לא פה, פה. פה? לא, זה. מה? איפה? זה? חברים, מה זה? טוב, לבן. זה יותר מדי מוזר. יש פה מלא גם גושים. איך. ואנחנו הולכים לעבור לשני. הופ, והנה נעבור מה זה אמור להיות? סוג של... תראו את זה, תראו. פשוט נופלים מהשמיים. כן. משום מה. ונעבור, אלון. טוב, והופ, תראו את הצמח השלישי בינתיים בסרטון. קרטוס עם שתי צבעים. 1, 2, 3. שום מה זה נראה כמו צבע, אבל חבר'ה זה לא צבע, זה מוזר כל כך. כן, הם אומרים לכם, תראו, זה לא מתנקה. זה לא יורד. וגם זה. זה חלק מהקקטוס. גם זה. זה לא יורד. זה לא יכול לרדת. זה, אולי אתם כן יכולים לשרוט את זה קצת, אבל... ותראו גם את זה. כן. אומייגאד. זה... רק נזהר פה מהקקטוסים. וואו. לא, תשמעו, תביא. יואו. אומייגאד. איך. ויש פה עוד קקטוסים חומים כאלה. שכאילו נראה לי הם מזוהמים. תראו את זה. אוקיי, יש לנו פה אחד. אני צריך להיזהר. זה אחד נורמלי. וזה אחד נורמלי. והנה. ואנחנו עוברים לבא. עברנו את זה. תראו. מה זה העלה המוזר הזה? אדום. אני שורט את זה. חבר'ה, לאדום, תראו. יש פה כמה עלים שהם פשוט אדומים. זה כאילו הם יורד. בטח לא יודע מה קרה. והנה גם יש כאן גם עוד דברים, בטח זה יזדהם מהעלים, בטח זה הזדהמות. ועוד כל מיני פרחים יפים. בואו תראו משהו מוזר. מה זה? פשוט תקוע באמצע האדמה. זה... לא, יש לזה סיבה. פשוט... עכשיו אני נעבור לצמח הבא. אבא, תתכונן עם וואו, הנה, זה כבר 50 נראה לי לסרטון, ותראו איזה יפה זה. זה יפה, לא ממש, כאילו, קצת מוזר. אם אתם מרגישים את זה, יש לזה הרגשה מוזרה. שנייה, יש כאן פרפר. או שזה חלק מהצמח, אני לא יודע. לא, יש כאן פרפר, תראו. כן, חברים, אני לא רוצה לגעת. ננסה להעיף אותו עם המקל. כן, זה פרפר. ויש פה עוד פרח כזה, ממש יפה. אבל תראו את זה! ברו, זה נראה לי מקולקל או משהו. ואנון, תאמר שנעבור לצמח הבא. עוברים לצמח הבא. הופה, וכאילו, תראו, זה הצמח, נראה לי האחרון שלנו, אם נמצא עוד אחד. וזה עץ, חברים, זה עץ. זה קקטוס, הוא בעצם עץ, כי תראו, הוא גבוה בטירוף. ואלה קיסמים, חבר'ה, אל תיגעו בזה. סוג של קוצים קיסמים, תראו. זה ממש מסוכן לגעת.
חברים, תראו, יש גם דברים כאלה שהם נעימים. בואו תראו עוד משהו. יש פה פרחים. יש פה פרחים. וכיסוי עיניים. ואתם לא רוצים לראות את הנורא מכל. חתולה עשתה פה הרגע קקי. חתולה, כן? לא כלב. חתולה, אתם לא מבינים. זה ריגש אותי. לראות חתולה פעם ראשונה עושה קקי. אבל זה גם הגיע אותי על הדרך. כאילו, בוא נפור כמה לזבובים. טוב, וזהו, נגמר הסרטון להיום. רגע, אבל לפני שנגמר הסרטון אנחנו רוצים להראות לכם צמח אחרון, גם די מוזר שיונתן רוצה להראות לנו. אחריך. כן, נעבור לצמח הבא. והנה משהו אחרון, הצמח מאוד מיוחד שגדלנו בגינה. שרק היום גילינו שהוא גדל. תראו, זה נראה לכם אולי צמח רגיל, אבל נראה לי גם שלנו. נראה לי שזה באמת צמח רגיל, אבל תראו את זה. זה יפה ומקסים, אבל בואו נקרב לכם את זה. הנה, רואים? יש גם פה. תראו את זה. יש כנבת. זה כבר הרסתי. והנה משהו נהרס. משהו נפל. יואו, תראו איזה יפה זה. זה מקסים. פשוט. תראו מה זה. וטוב חברים, היום נגמר לנו הסרטון. ועכשיו נעשה דבר אחרון. אתם מוכנים עם התנועות? נגמר הסרטון. גם אני הייתי פה וממש נהניתי ונתראה בסרטון הבא.